ברשות כבוד הרב הגאון הרב גמליאלי שמשמרו מעמיד תלמידים הרבה עשרות בשנים שיחות ועשות כהנה וכהנה כבוד רב בית הכנסת הרב מרזייב כבוד הרב גדעון כל אחד לפי כבודו ולפי מעלתו נדבר משהו קצר בגמרא ברכות בדף ח' כשם כתוב, בית יכתיב, אוהב השם שערי ציון, כל משכנות יעקב. אוהב הקדוש ברוך הוא, שערים המצוינים בהלכה, יותר בתי כנסיות ויותר בתי מדרשות. זאת אומרת, יש מקומות שלומדים תורה, שרים ישראל, אבל לא לומדים על איבדי הלכתה. לא מעניין אותם. לומדים את השס, לומדים רב חיים, הגרנט, שרים ישראל, זה תורה, מה זה? הם מעמדים את העולם כולו שיושבים ועוסקים בתורה. אבל יש מעלה יותר חשובה, דרגה יותר גבוהה, שאדם גמר את הסוגיה, או לא עבר לסוגיה הבאה, עד שמסתכל על הפוסקים, ריף, ראש, הרמב״ם, בית יוסף, שולחן ערוך, פתחי תשובה, נוסק אליו, גומר את הפוסקים, חוזר בחזרה, משנה הבאה, סוגיה הבאה. זה יותר חשוב. אוהב השם שערי ציון, שערים המצוינים בהלכה, יותר בתי מדרשות. אותם בתי מדרשות, שלומדים תורה, אבל לא על איבדי הלכתה, זה חשוב, אבל יותר חשוב, הקדוש ברוך הוא אוהב יותר מי שעוסק בהלכה. מוריי ורבותיי, לפני 50-60 שנה, לא הייתה מודעות גדולה כל כך בקרב לומדי התורה ללמוד על איבדי הלכתה. זמנו הייתה השכלה ארורה, שתוללה, ועשרות בשנים. ואז לקחו את השיטה של רב חיים בריסק, ואחד סיבות לכך, כדי למשוך את הבחורים הצעירים לתורה שלנו, שונה משכו אחרי ההשכלה. ההשכלה הרסה כל חלקה טובה. זה כבר למעלה 200 שנה שהייתה ההשכלה, והרס הרבה. כל ההתבוללות, מאיפה יצא הרפורמים, קונסרבטיבים, הציונות החילונית, כל זה מאיפה יצא? יצא מההשכלה ארורה, תחיל מזה. חכמי ישראל שבאותו דור פחדו מאוד, שמה שם עדי ההשכלה התקלקלו, הלכו, למדו בצורה כזו של חוכמת התורה, של פלפול, של קושיות ותירוצים ומהלכים והגדרות. לפעמים, זה הליבד האמת, לפעמים אתה רואה קצת, אומרים קוויצ'ים, אתה רואה קצת דוחקים. בכוונה עשו את זה, כדי למשוך את ליבם אל התורה. אבל מה, תפסו את זה, וחשבו שזהו, רק את זה יש, יש שולחן של סעודה, פול חמוץ, פיפל חריף, יש סלטים, יש גם כן אורז, יש גם בשר. מה העיקר של הסעודה? זה הבשר. אנשים באים ומסתפקים בפול חמוץ, בפיפל חריף וכל הסלטים, זה עיקר הסעודה, העיקר זה הבשר, זה התורה שלנו. התורה שלנו הכל. יש דומה לפיפל חריף, דומה זה קושיות, תירוצים, פלפלים, אבל העיקר של הסעודה, זה הלכה למעשה. לכן כתוב, מיום שחרב בית המקדש, הקדוש ברוך הוא, אין לו בעולמו, אלא ארבע עמות של ההלכה. לא ארבע עמות של פלפול, ארבע עמות של ההלכה. אבל צריך לדעת, יש שלא מבינים את הנקודה פה. מרן, אבא זכר צדיק לברכה, עשרות בשנים צועק ללמוד על איבדי הלכתה. יש לא מבינים מה הרב התכוון. אנשים לומדים משנה ברורה, כף החיים לומדים. ולומדים את זה בשטחיות, לא לומדים את זה עם הגמרות, עם הראשונים, מקשים, מתרצים, כל הסוגיה תהיה תפוסה לפניך. לא יודעים את זה ככה בספרי קיצורים, ובאים כל מיני טעויות בהלכה. לפני 30 שנה, יותר, אולי 40 שנה, הגיע לבית של אבא מרן, הרב יהודה עדס, ראש ישיבת כל יעקב. בימים ההם הוא היה בן בית אצלנו, הוא היה מאוד מקורב לרב. הוא אמר לרב בשנת תשמ"א, הוא אמר לרב, התקופה הזו, הדור הזה ייזכר כמו דור של הרב עובדיה. והוא אמר את זה לפני הרבה שנים. הוא בא לרב, משהו, אתה דבר עם הרב, משהו חשוב. כן, מה רצית? בבקשה. כבודו לא ידבר יותר בשיעורים ביסדים, ללמוד הלכה. הוא אמר, מה קרה? למה לא ידבר על זה? מה? אז הוא התחיל להסביר. ביום אחד, יום ראשון אחד, מגיע איזה בחור, למדן, עילוי, סדר א', מתחיל ללמוד כף החיים. אני מתאר בית המדרש, ואני רואה בחור עילוי, בחור כישרוני, למד כף החיים.
מה זה יתר כפיים? עכשיו סדר הלכה, סליחה, סדר גמרא, סדר עיון. כבוד הרב, אתמול הייתי בשיעור של הרב עובדיה, הוא אמר צריך ללמוד הלכה, הבנתי כמה אני עם הארץ, אני החלטתי ללמוד הלכה. ככה לומדים הלכה, כף החיים. כף החיים, יש שם את הכל, אבל הכל בקיצור. אשכנזים מכנים בנו, קוראים לזה כף החיים, קוראים לזה. יש לכם כיף, הכל יש לכם שם כתוב. ככה לומדים הלכה, צריך ללמוד את הגמרא, את הראשונים, את האחרונים. לא, אני צריך ללמוד הלכה, אני עם הארץ. הוא מצטער עליו. היה בחור פשוט, מוציא אותו מהישיבה, תלך, חצוף. אבל כמו שהבחור עילוי, חס עליו, חבש, חוד כזה. תבוא אצלי היום בערב, לאכול ארוחת ערב בבית שלי. גדולה לגימה שמקריאה בית לברות. זו שיטה טובה שראשי ישיבות יקרבו את הבחורים. היה שבוע שעבר, דיברתי עם איזה משגיח של אחד הישיבות. ויש לו בחור שבא עם בלורית גדולה. הוא מיד סלק אותו מהישיבה. קשרתי לו, למה אתה מסלק אותו מהישיבה? יצא אחר כך, מסכן לרחוב, יצא אחר כך, יתקלקל, ושופך דמים, לא רק הוא. הוא יגדל, יש הבבניק, יהיה לו גם בנים אחר כך מולכלים. מה אתה עושה? הוא ודורון, בשימה. ומה, אבל זה בנורית... תקרא לו, תגידו, תשמע, תראה, הבנורית הגדולה שלך, זה מפריע לנו. באים בוחרים להתקבל לישיבה, רואים אותך כזו בלורית, לא רוצים לבוא לישיבה, הולכים לשמות אחרות, אנחנו באים פה רק עם בוחרים חלשים ובינוניים. בבקשה, תן לך כסף, תצאו לו כסף, תקח 50 שקל. אולי כמה עולה יעשה, תסתפר, 50, יודע כמה. ייתן לו 50 שקל, לך תסתפר, תחזור, בורית יפה, דבר על יבוא בצורה יפה. ייתן לו אפילו איזה, שתות איזה משהו, ייתן אותו לבית שלך. ככה לזרוק, לזרוק אותו ככה לרחוב. הוא שמע מכולי משקיע, מה בסדר? ככה אני אעשה. ואתה איזה נשמות, נשמות, אני ככה לזרוק בחר, בחור בישיבה, זה קל לזרוק, תסתפל בו, מה? למה לזרוק? בחור קצת מתחצף, שובבים, צעירים, קצת מתחצף, יאללה, תלך לבית. תלך לבית. יש שיטות אחרות. הנה, תראו השיטה הזו. אמר לו, תבוא אצלי לבית לכל ארוחת ערב. אבו דעדס, הוא חלבי, יודעים לאכול טוב שם, החלבים. הוא זבח שהיא, יפרק, עשה לו ארוחת ערב. תוך כדי הסעודה אמר, טוב, שהדברי תורה על השולחן. בוא אני אגיד לך איזה חבורי. אבו דעדס אומר לבחור חבורי, איזה קושיות, איזה תירוצים, איזה מהלך. גמר, תגיד, איפה כתוב החבורה הזו? לא יודע, תשאר. זה מתאים לרב חיים בריס. כל המהלך הזה, לא. אז אולי זה אבשים ראשקום, שער יושר, אולי זה באגרנט, לא, לא, לא. אז רב, אני לא יודע, תגיד לי. אתה יודע, וזה כתוב בחבורה הזו? זה כתוב ביבי העומר. ראית? לכל אוכל כתב, הכל מחקתי, אמרתי רק את היסודות של השיעור, של התשובה, אמרתי לך את זה. אתה רואה איך לומדים הלכה? זה יביא העומר. מביאים את הגמרא, מביאים קושייה של הרשב"א, ויש תירוץ, הריד בתירץ משהו אחר, למה חולקים ביניהם הדבר הזה? איך כל זה הסברתי את זה? אחרי שמחקתי את כל המסביב, חי כתב, חי כתב, חי נעלם, חי... כל עשיתי את זה בצורה מסודרת. כך לומדים הלכה. לא לומדים כף החיים. אחר זה שאמר את זה, לא ידעתי. קיבל. מגיע עמדס לבית של הרב, כבוד הרב, בבקשה, אל תדבר על הלכה יותר. שלא מבינים אותך. חושבים הלכה ללמוד כף החיים, ללמוד ספרי קיצורים. אמר לו הרב, שמעתי מה שאמרת, אני אמשיך לדבר על זה ואני אסביר את דבריי יותר. והנה כן אומר, הרב היה מסביר יותר את דבריו. כשהוא מתכוון ללמוד הלכה, לא לקפוץ השעה על ספרי קיצורים. המהרש"א, מסכת סוטה, בדף כ"ב עמוד א', כותב, אותם המורה הלכה בתוך השולחן ערוך לבד, בתוך ספרי קיצורים, או שולחן ערוך לבד, הרי בכלל מחריבי העולם, שיוצאים טעות בהוראותיהם, יוצאים. זה כותב המהרש"א. הוא בקיא בשולחן ערוך, הוא יודע שולחן ערוך. הוא מורה הלכה בתוך השולחן ערוך, בלי לראות כל הסוגיה, בלי לראות כל האחרונים, זה בכלל מחריבי העולם. לפני הרבה שנים, אולי 50 שנה, מישהו בא לרב, קראו לו הרב שלמה כהן, עליו השלום, הוא אחיו שיבדל לחיים הרב יהודה כהן מקרי ירושלים. הוא היה מוציא לאור כמה ספרים, הוא הוציא פלא יועץ, הוציא כמה ספרים בזמנו. הוא בא לרב, כבוד הרב, אני יש לי רעיון. הרב סיפר להם בשיעור, כשהוא היה צעיר, היה לו שולחן ערוך קטן, לבד, בלי הרמה. קראו לזה שולחן ערוך הבחור, אדם שהוא נשוי עם אישה, שניים. בחור זה היה לבד, היה שם רק מרן לבד, לא היה הרמה, שולחן ערוך הבחור קראו לזה. היה פיקס קטן, ומרן היה קורא בזה בדרכים. היה נוסע בקו 3 לבית הדין, במחוז צפניה, נוסע בקו 3, הנהג, היו נהגים חילוניים. היה אומר להם, תקומו לרב, תתנו לו. הרב היה צעיר, בין 40, פחות מ-40, אבל הוא ראה שהרב קונה ראש שלו בתורה, היה אומר לאנשים, קום. היה מחכה בתחנה, עם ספר ביד.
הספר הקטן הזה, ולומד בספר הזה. חכה חצי שעה, שלושת רבעי שעה. איפה קו שלוש? הרב שלוש כבר עברו, מה אתה לא שם את הלב? הוא לא היה שם לב, תרוסים היו אומרים, הוא יושב עם הספר הזה לומד. הרב סיפר את זה בשיעור, שיש שולחן ערוך לבד, הוא לומד בזה ובקיא בכל השולחן ערוך. האמת זה נכון, מדהים. לדבר עם הרב בלימוד, עליו ראשונו, מדברים איתו בלימוד, לא היה שולחן ערוך שלא היה מתחילים את הלשון, הוא גומר את הלשון בעל פה. כל השולחן ערוך היה שגור על פיו. אבל החוזר הזה. שמע את זה רבי שלמה כהן, מכות הרב, אני רוצה עכשיו להדפיס דבר כזה, אין דבר כזה. רוצה להדפיס שולחן ערוך לבד בספר אחד, אורחה עם רדעה, כל השולחן ערוך, שימדו בזה בדרכים, יהיו בקיאים בשולחן ערוך. אמרו, לא, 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 אל תעשה את זה. אומר, אני למדתי את השולחן ערוך, לפני כן את בית יוסף, שולחן ערוך עם נושא כלים, מגן אברהם, משך, אסמה, פתח תשובה, כל זה למדתי, וזה רק לחזור שינון בעל מה הייתי עושה את זה. אם תעשה את הספר הזה לבד, אנשים יסתיקו הלכות מהספר הזה לבד. ויש הרבה טעויות. היה בדידי אברהם דאב, ראיתי מה זה ללמוד שולחן ערוך לבד. לפני כמה שנים, אולי 10 שנים, הזמינו אותי לבוא לאילת. אסור לנסוע לאילת, אתם יודעים? מכמה סיבות? קודם כל זה חוץ לארץ, אילת. שלא ישמעו את זה, הערבים אחר כך יקחו לנו את זה, כן? אבל זה חוץ לארץ. לא יוצאים לחוץ לארץ, אלא להפיץ תורה, לזכות ערבים, להקיד תלמוד תורה, ללמד תורה הזה. אסור לתת סתם חוץ לארץ. חוץ מהפריצות שיש שם, שמרחם. אבל שם הלכתי לתת שם שיעור, היה קורס שכל המשגיחי כשרות, יש שם הרבה בתי מלון, הרבה משגיחי כשרות, והיו הרבה בעלי תשובה, בעלי תשובה שלא יודעים טוב את ההלכות, חזרו בשביל לפני כמה שנים באילת, יש שם הרבה דתיים שרואים לדבר הזה, לקחו אותם משגיחי כשרות. אני בא שם, היה אולי 80 משגיחי כשרות, ואמרתי להם שיעור. אמרתי להם, אם מוסיפים מים למיחם בשבת, אתם משגיחים כשרות, צריך לפקוח את העין. אם מוסיפו מים, אסור לשלוט מהמים האלו בשבת. זה נקרא מזיד, לא נקרא שוגג. תינוק שישבה לבין הגויים, זה נקרא מזיד. גם אם זה שוגג, בו ביום, אסור ללנות מהדבר הזה. מרן כותב, המבשל בשבת, אסור ללנות מתו האוכל בשבת. או, הפעילו את המעלית בשבת, הדליקו את המעלית בשבת. אסור, הדליקו חשמל בשבת, מזגן. תדעו לעמוד על המשמר, אני מדריך אותם. פתאום קם איזה אחד, עם מיל ארוך, אחר כך הסתבר שהוא בעל תשובה כמה שנים, קם, אומר לי הרב, כשבאים אצלנו למלון האשכנזים, אני מחמיר עליהם, שגם אם ידליקו חשמל בשבת, שלא יקראו בזה. וכן על זה הדרך. אבל כשמגיעים ספרדים, אני מקל עליהם. רק אם יבשל בשבת, הוסיפו מים למחם בשבת, פה אני מחמיר על הספרדים. בגלל כל מיני קושקן האשכנזים. אבל בשאר המלאכות, אני מקל לספרדים. אתה מי אמר לך ככה? כל דבר ספרדים ואשכנזים? זו הלכה מוסכמת. אומר, הרב יראה שולחן ערוך. כתוב בשולחן ערוך. עם מבשל בשבת. אסור לאכול את האוכל הזה. הרמה הוסיף בסוגריים. או שעשה אחת משאר מלאכות. אומר, הרב, זה הרמה כתב את זה. אז לפי הרמה, הוא הדין חשמל, הוא הדין מזגן, הוא הדין מעלית, הוא הדין טוחן, הסלט, הוא הדין שאר מלאכות. אבל למרן, זה רק מבשל בשבת. ספרדים קיבלו הוראות מרן. אשכנזים הוראות הרמה, אחרי אשכנזים הכל אסור, אולי לספרדים, מותר חוץ מבישול. אומר את זה ביטחון, הוא לא שאל אותי שאלה. הוא קבע הלכה וישב. כל המשגיחי כשרות, הם מכבדים אותו, מיל ארוך. אמרתי עליך, אומר המהרש"א, שאותם שלומדים הלכות וספרי קיצורים, הם בכלל מחריבי עולם. מחריבי עולם. ככה לומדים הלכה? מה זה שולחן ערוך? אתה למדת בית יוסף? בית יוסף בסימן שני נותחם בדיבור הרביעי. ארבעה דיבורים, הדיבור הרביעי, דיבור המתחיל, כותב, ודע שרק לרבי מאיר יש לחלק ביניהם. ודעת רבי יהודה שכך פסק השולחן ערוך, אין חילוק בין מבשל בשבת לבין שאר מלאכות בשבת, כולם דין אחד להם. שולחן ערוך העתיק לשון הברייתא. יש ברייתא בגיטין נ"ג, בחולין, בדף ט"ו, בבא קמא עין א', לשון הברייתא כתוב, המבשל בשבת אסור לאכול את האוכל הזה. אז איך הייתי את השולחן ערוך הייתי, את הברייתא הייתי. אבל לאו דווקא מבשל בשבת. הביא דוגמה, מלאכה, מבשל בשבת. מה הדין אדם שעשה טוחן בשבת, עשה מלאכה שטוחן? התייבש הבגד, רוצה לבוש את זה בשבת. אסור לבוש את זה בשבת. אבל זה לא בישלתי את הבגד, חיפשתי. זה אחד המלאכות, מלבנו, ללכת מלבן. עברת המלאכה הזו, אסור לך ללמוד מזה. בבן איש חי,
יש לזה פעמיים. גם בן איש חי וגם ברב פעלים. איש חי מביא פתרון לזה. רב פעלים כתב סתם שזה אסור. מה הפתרון? ימנת בת יער מים עם בוץ, עושים בזה בוץ, ייקח את הלחם, את הסליחה, ייקח את הבגד, שיקח צרינו בתוכו, עושים את זה בתוך האמבטר עם הבוץ, תחלך, חבל את זה פעם שנייה. מה שחיבס בשבת, אותה הנאה שהייתה לו, הלכה לה כבר הנאה הזו, הנה, חזר בחזרה ונחלך את הבגד. יש פתרון, בשעה שזה נקי, אני נהנה בקיבוץ בשבת, עשו. שנה זה הדרך, כל המלאכות שווים. מי שידליק חשמל בשבת, קם באמצע הלילה, לשירותים, לא שם לב, חץ על הכפתור. טוב, שוגג. זה נקרא שוגג. אבל הוא עשה מלאכה, הבהיר חשמל בשבת. אסור לנו את החשמל הזה. יכול לקרוא את השירותים. שירותים היה אפשר לעשות גם כן, אם היה חושך, היה אפשר. אבל לקרוא בה את שירותים, רוצה לקרוא עיתון בשירותים. לא עיתון לחשמל, לא מחינוני. זה אסור לקרוא, זה מוקצה מחמת מיוס. אלא הכוונה עם עיתון דתי. אין שם דברי תורה. רוצה לקרוא בשירותים, מותר לקרוא בשירותים עיתון כתב השורית. הספרתי כמה פעמים, כשמרן היה כותב את אבי עומר, חלק אמא, חלק דיים, אנחנו היינו ילדים קטנים, והיינו רואים אותו שהוא שוקוע בלימוד, שעות על כבי שעות, איזה שקיעות, היה מבין. והאמא המלאה שלו, אתה שומרת עליו שאנחנו לא נפריע לו, שום דבר. היינו משחקים, משחקים בחוץ, או במרפסת היינו משחקים. למה כדי לא להפריע לרב? כשהאב היה צריך להתפנות לשירותים, כדרך בני אדם, היה יוצא, תביאו לי עיתון המודיע. אז לא היה הדרך, היה המודיע. תביאו לי עיתון המודיע. היינו מביאים אותו, עיתון המודיע, נכנס לשירותים. פעם שאלנו אותו, אחד הבנים שאל אותו, מה אתה צריך עיתון המודיע? מה מעניין אותך? מה כותבים על זה, על זה? שם כל כתוב רק על אשכנזים כתוב שם. מה זה מעניין אותך? אבל אני לומד עכשיו שקוע בסוגיה. אם אני לא אכנס עם עיתון לשירותים, פסיק ראשי, ברור, שאני אראה בדברי תורה. כל המהלך אני אחשוב בראש שלי, אסור להראה בדברי תורה במקומות המטונפים. לכן תביאו לי העיתון הזה, לפעמים היה שם איזה קטע של דברי תורה. היה לוקח הרב באצבע שלו וחותך את הדברי תורה, אסור להכניס דברי תורה לשירותים. אבל השורית עצמה, העיתון עצמה כתוב דפוס השורית, לא כתוב כתב עגול, לא כתוב באנגלית, כתוב בעברית. משמע שמותר להכניס עיתון לשירותים, הדגשתי, עיתון דתי, עיתון כזה מותר. אדם נכנס לשירותים שהדליק את החשמל, בטעות. אסור לקרוא בשבת. למה הוא נהנה מהחשמל? אם לא היה החשמל הזה, היה יכול לקרוא? יש לו אלבום תמונות. רוצה להסתכל. היה פעם אלבומים, היום יש הכל, לא עושים הכל במחשב. היה פעם אלבומים. רוצה לקחת אלבום, להסתכל, לראות הרב הזה, הרב הזה. מותר. בשירותים להסתכל תמונות, אם יש שם דברי תורה, מותר. אם טעה והדליק את החשמל ושוגג בשבת, ליל שבת, ורוצה לראות אלבום הזה, אסור. אתה נהנה מהחשמל שהדלקת בשבת. כי בלי החשמל הזה לא יכולת לקרוא, לא יכולת להסתכל על התמונות האלו. אז צריך לשים לב, יש אלבומים, יש שם כל מיני פתגמים, כל מיני דברים. זה כמו שטרי אדיוטות. אסור לקרוא בזה בשבת. למה? כי יכול לחם העותיים, יש לו משהו, יבוא, ייקח עד ויתקן. המשפט הזה לא מדויק, ויתקן. זה שטרי אדיוטות. לכן אסור להסתכל בזה, אבון כזה. מה שעושים אלבומים וכל הכיתובים האלו, אולי זה טוב למי החול, אבל לא טוב בשבת. ספר מודפס, ששם כתוב בתמונות שיש שם הסברים, כמו אנציקלופדיה של אלפרין, יש לו אנציקלופדיה יפה מאוד, שם מסביר כל מדינה, לונדון, צרפת, מסביר כל מיני, יש שם תמונות עם הסברים תחת התמונות. מותר לקרוא את ההסברים האלו. אדם נכנס עם עיתון, כמו שאמרתי לשירותים, ותחת התמונה כתוב, זה רשע פינוני, זה רשע פינוני, כתוב את השמות שלהם, שתחת התמונה. מותר להסתכל, מותר לקרוא את מה שכתוב. תגיד, שטרי אדיוטות, שמא יתקן, תחת התמונה. מי מתקן מה שכתוב בעיתון? מי מתקן מה שכתוב בספר? לא מתקנים, זה לא עשוי בדבר הזה. יש ספרים של ילדים, קומיקס, איך זה נקרא? כן? שם ציורים וכל מיני, מותר לקרוא בזה בשבת. הרבה שואלים, לא, אולי תחשוש, שמא יתקן, שמא יכתוב, מי כותב דברים כאלה? מי מתקן דברים כאלה? על שטר שמקבל חשבון חשמל, חשבון מים, ארנונה, שם אולי הוא יתקן. מה זה חייבו אותי 2,000 שקל מים? יש לי נזילה, אז הוא כותב לברר. זה יכול להיות טוב דברים. זה אסור בשבת. מה שכן דבר שמודפס, ספר מודפס, מותר. בקיצור, אדם שעשה מלאכה בשבת, הדליק חשמל בשבת, אסור ליהנות מהאור הזה. למרות שכתוב בשולחן ערוך מבשל בשבת, אפילו אחי, הוא עדיף שם מלאכות. אתם רואים ראיה מכאן, שלאו דווקא מבשל. מי שלומד שולחן ערוך לבד, ביו לראות את האחרונים, את הבית יוסף, יכול לטעות בהלכה.
אפשר לדייק אחרי שתלמד שולחן בית יוסף. תלמד נושא כלים, אחר כך תעשה מה שאתה רוצה, דיוקים מה שאתה רוצה. אם זה יתאים לפוסקים שלמדת. לעבור את השם זה לא דבר טוב. זה מה שהתכוון הרב עדס, להגיד לרב, שהרב יסביר את עצמו בהלכה. מה הוא מתכוון ללמוד הלכה למעשה? ברוך השם, הפעילות של מרן במשך עשרות בשנים בנושא הזה הצליחה. הוא היה הולך מעיר לעיר, מקום למקום, הוא לא היה רב ראשי. לא רב ראשי ולא רב תוספות. הוא היה בסך הכל דיין. אנחנו בתור ילדים קטנים, היינו מצטרפים לאבא שנוסע על כל מקומות השיעורים. היה אחד חזקיה בבני ברק, היה לו רכב פשוט, טרנטה, סוסיטה קראו לזה, הוא היה לוקח את הרב לפטס קץ, לוקח את הרב לרחובות, לוקח את הרב... הרב לא חייב שום דבר, הוא לא רב ראשי לו שום דבר, הוא היה סך הכל דיין. ערב, ערב, כמעט לא היה ערב אחד שהרב היה בבית. הולך בשעה 5-6 לרחובות, חוזר, יש לו פה שיעור בשעות צדקה. נו, אחרי 2 שיעורים, 3 שיעורים, אני צריך להיות עייף. מגיע לבית ב-10:30, 11, יושב וכותב, עד 3 בלילה יושב וכותב. איך אפשר ככה? היה הולך באלול לעצרות של התשובה, עם הליקופטר. היה מגיע לבית בשעה 12, 12:30 מגיע לבית. האמא הייתה מחכה לו, מכינה לו ברק חם, תוכן, הוא גם ילכות את הברק, רצה חזרה, לומד עד 3 בלילה שואל במת. אני בשנים האחרונות, אני משתדל, גם כן הולך לכל מיני מקומות, כל מיני ערים אני הולך, ואני חוזר ב-12:30 לבית, ומתי הגיעו מעשה למעשה עבודי? אני גם רוצה ללמוד, מעשה אבות יעשו בנים. אני אומר, שמות, האדם חוזר עייף, אין לך הרב עשה את זה ככה. נסוע מעיר לעיר, לחזור ולמוד עד 2-3 בלילה, מה זה מראה? כמה היה דבוק בתורה. היה נוסע אותנו ברכב, והיה לומד בנסיעה. אמרתי לו, אבא, אתה קורא בנסיעה, לא קורא לך הראש, בפרט בתוך העיר. כביש 6 אפשר ללמוד מצוין. למה? כביש ישר. אבל אתה נוסע בתוך העיר, מסתובבים, הראש מסתובב, הראש כואב, איך אתה יכול ללמוד בנסיעה? אמרנו לי, פשטות. אני עושה ביד שלו, ממשיך ללמוד, אומר לי, תראה, אם אני לא ללמד, יחב לי הראש יותר, יחב לי הראש, מה אני אעשה? אין לי ברירה, כואב לי הראש, נלך ללמד, יחב לי יותר. ככה היה דבוק בתורה, כמה שהוא עייף, כמה שזה, יושב ולומד ולומד, והרביץ תורה בעם ישראל. הוא הפך את הדור, רבותיי. בעלי בתים פשוטים, יודעים תורה, יודעים הלכה, מה שלא היה פעם. פעם היה פשוט שבוע, נועה, אדם, פשוט שבוע היה. הרב הכניס להם את הלימוד ההלכה, הכניס כל הבעלי בתים. כולנו נמשיך בדרכו של הרב ונעשה לו נחת רוח בשמיים ושמור לי ושמור לך. אתם יודעים, בשמיים יש שמור לי ושמור לך. אנחנו נעשה בשביל הרב, נלמד מרב, נפיץ תורה, נלמד את התורה של הרב נלמד, חזון עובדיה, הלכות עולם, מחווה דעת, נלמד בתורה של הרב. יש שם ים תורה של הרב. אין לו אחרי אור לציון למשל, אני יודע בידיעה ברורה, אם השתמשו הרבה בתורה של הרב, למדו, חזון, למדו הזמן, חזון עובדיה, למדו אלקוט יוסף, למדו יחווה דעת, וכתבו את איפכה מסתבר מה שהרב מביא, כתבו. מי לא נהנה בתורה של הרב? אנחנו נעשה נחת רוח לרב. נלמד בתורה של הרב, והרב למעלה בשם יתפלל עלינו, זכותו יגן עלינו, שכולם יהיה ברכות איתנה, נורא מעלה, אריכות ימים ושנים, ונזכה לתחיית המתים, אמן ואמן. אמן, אמן.